ברוכים הבאים לעוד עיון מעמיק שלנו. היום אנחנו צוללים למסמכים שמתעדים פרויקט פיתוח תוכנה די מורכב. כן, יש לנו כאן הצצה לתהליך אמיתי, עם קוד, לוגים, קבצי תכנון. בדיוק. והמטרה שלהם הייתה כאילו שאפתנית, לנתח רשתות תקשורת ממסמך נתונים שקוראים לו Noise DuckDB, כן. ולמצוא שם מבנים סטטיסטיים דינמיים שמיכות מרכוב. ואפילו לשלב תיאוריה די חדשה, נכון? ה-Ingressing Minds. נכון. אז בואו נראה איך הם התמודדו עם זה. השילוב הזה של פייתון, ג'וליה, כל האתגרים הטכניים. יאללה, נצלול לזה. אז הם התחילו עם בניית התשתית בפייתון בעצם. כן, צינור עיבוד נתונים כזה, סקריפטים לניתוח הרשת, לזיהוי הגבולות האלה שמשתנים בזמן. שזה ה-Temporal Boundary Analysis.py, נכון? בדיוק. ולבסוף, לאיתור השמיכות מרכוב עצמן. וכמו שקורה תמיד,